אוקיי. יאללה. בואו נראה איך זה עובד. קסיין סלינה, בבקשה. סאונד חזק קצת. טוב. יאללה. בואו נלך לכוכב הראשון. הכוכב הראשון, זה ממש אומר הרבה דברים. יאללה. טוב. משחק חלל. זה בין 8 ביט ל-16 ביט, הייתי אומר שזה 11 ביט. שמעו, זה משחק של אמצע האיטיס, אוקיי, זה אתם יודעים, זה אפילו לא דאבל דרגון, זה לפני דאבל דרגון, שנה לפני דאבל דרגון. למרות שזה יפה, אבל שימו לב, אין פרלקס ברקע, יש שכבה אחת. היצורים, האנימציה שלהם מאוד פשוטה, אבל יש משהו במשחק הזה בגיוון. שימו לב כמה אויבים יש כבר על ההתחלה. קודם כל המשחק הזה לא קל, אבל כבר אויבים באוויר, ואני אוהב גיוון של אויבים. נשק משתנה כבר על ההתחלה, הנוף הזה, יש איזו אווירה של סרט. שלב ראשון, קיינה על דין. קסיין סלינה. שלב ראשון. יאללה. לפחות הצ'ק פוינטים נדיבים וחמודים. נו, מה אני אמור לעשות עם זה? מה? למה? מה הקטע? מה, אתם עומדים שם על המשמר? מה זה? מה הולך פה? איך אני אמור לעבוד את הדבר הזה? הנה, אני לא מבין. זה מטומטם לגמרי. למה לעשות את זה גם בתחילת שלב? בחייאת, הנה. מה זה? זה לא מלך אפילו. מעצבן, זה טקנוס. מגיע לכם. על הדברים האלה לא הצלחתם. מה זה השטות המטומטמת הזאתי? מה זה? זה ג'דאים שאי אפשר להרוג אותם? אני לא מבין את הקטע. סליחה. ליוטיוב עדיין. קסיין סלינה, 86. שלב ראשון, ואני עדיין לא מצליח לעבור אותו. אבל בוא נראה אם הם ירדפו אחריי גם במדרגות. לא, זה לא יאמן. מה זה הדמויות המעצבנות האלה? פשוט מביא עצבים. נינה על דינה. איך אני אמור פאקינג להרוג את הדמויות האלה? קסיין סלינה זה משחק שיכול לעצבן מאוד אם אתה לא תותח, אבל כאילו בחיית טקנוס, היא השמוקים. מה זה? בסוף אני אגלה שהייתי צריך לעלות על איזה משהו. לא, אין, זה מעצבן. מה הולך פה? פאקינג קסיין סלינה. יופי, תודה. וואו, עברתי שלב. קסיין סלינה. טוב, אוקיי. עכשיו הגעתי למשהו סוריאליסטי מאוד ומוזר. זה אבנים שהם באוויר, סלעים באוויר עם כמו סליים ירוק כזה הופה, עולם עוין, כל חיי עולם עוין. זה שם של האלבום החדש שלי, עולם עוין. עלילות קסיין סלינה.
בסוף התברר שקסיין סלינה מתחת לחליפה הכתומה שלו הוא כמו במטרויד, הוא גם אישה. הופה, הנה, פעם קרה לכם שהתחלתם לקפוץ במשחק ולא יכלתם להפסיק לקפוץ כי פחדתם, ואז בגלל שלא יכלתם להפסיק לקפוץ הפסלתם? אוקיי, הגענו לקונדקטור. מה זה? יפה. הנה. מה זה? למה אני לא יכול להמשיך? טקנוס. זה כאילו סייד סקרולר לא חלק. הופה, הנה, אלדינה, עם היצורים האלה. אל תיקח אותי רחוק. מה? הופה, יפה. עכשיו עוד פעם, הג'דאים המוזרים האלה. שמתם לב שהוא יורה, והוא בכלל, הידיים שלו לא זזות, שהוא זורק את הרימון. שמתם לב? אוקיי. טקנוס, עשיתם משחק קשה. עם כל האהבה לדאבל דרגון. מה זה ואני אוהב את קסיין סלינה, אהבתי אותו, זה אחד המשחקי הארקייד הראשונים ששיחקתי ומאוד נהניתי, אבל המשחק נגמר מאוד מהר, כי טקנוס עשו משחק קשה! לא, זה החרבות האדומות ירוקות האלה גם. מה הקטע? מה הולך פה? מה זה, שואב אבק? על מה הוא התקרב בשביל להרוג אותי? אתם שומעים ברקע? יש לי מסיבה מתחת לבית בנתניה, בשוק. פאקינג מסיבה. הופה, מצאתי את השיטה. אוקיי, ירייה. כמעט הצלחתי. רגע, קיצר, מישהו עלה לשיר עם הזמר. לי זה לא מפריע שיש מסיבה. אני יכול לקפוץ מעליו. שמת לב שכל פעם שאני יורה עליו הוא קופץ, כאילו זה עוזר לו לכאב מהיריות שלי. אבל תראו, בקושי הראיתי לו כוח. מה זה? ייקח עוד הרבה זמן. איי. מה הולך פה? טוב, עוד ניסיון. אני לא... אין לי כוח כל הלילה לעשות את זה. לא, אני לא מכניס עוד אסימון. איני מכניס עוד אסימון למשחק הזה, חבר'ה. סלינה, אבל חיית. מה, אתם גנובים? מה? אוקיי, יכול להיות שהשיטה הרבה יותר פשוטה. הנה, זאת השיטה. תראו, עליתי על השיטה. ללכת ולראות, ואז הוא קופץ קדימה, אתה מטומטם. הופה, היה. הנה, הבנו את השיטה. אבל למה לא יורד לו כוח בכלל? משהו מוזר. האדום זה שלי או שלו? איזה קטע. זה כאילו המלך שלא ימות לעולם. טוב. זהו, סיימנו עם קסיין סלינה. בואו נראה מה בא לנו לשחק עוד. מה זה? קסנון. בוא נרשום. בוא נהיה מלומדים. קסנון 1988, חברה ארקדיה. ארקדיה סיסטמס, גדול. ארקייד. המשחק הוא Vertical
יענו ורטיקל שוטר, הוא לא ורטיקל ברזולוציה שלו, בפרספקטיבה שלו, אבל הוא עונה לחוקים של ורטיקל. זה לא הוריזונטל. אוקיי, סבבה לנו? יאללה, בוא נבדוק את הפיס אוף שיט הזה, מן. ארקדיה? מה זה ארקדיה? לא נראה לך מוזר? וואו. כל מה שעשינו עד עכשיו רק מסמל רעות על המשחק הזה, אבל אנחנו נבדוק את כל המשחקים. קסנון, 88, חברת ארקדיה. אני לא רוצה לקרוא עליהם אפילו. וואו, וואו. נראה רע מאוד. אוי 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 אוי. וואו, מדהים. טוב, ארקדיה. בוא נבדוק את המשחק. מה זה? לא, זה הזיה. זה פשוט הזיה. מה הולך פה? מה זה האינטרפייס המוזר הזה? כן, כן, קסנון, בסדר. מה? לא, זה לא ורטיקל שוטר, זה הזיה ענקית. הנה, כן, זה כן ורטיקל שוטר. אני יורה על חיפושיות משה רבנו שלא מתפוצצות. ואם אני יורד הבנתי. כדי לראות על החיפושיות אני צריך לרדת להפוך לאיזה שואב אבק דייסון שמחפש איך להתאים את עצמו, ואז בשביל לעוף אני צריך להפוך למטוס. זה פשוט, זה כמו היריות באיקרוגה. זוכרים באיקרוגה שיש את היריות שהם בצבעים שונים? יש שתי צבעים וצריך לראות באויבים מסוימים וצבע אחד לא מוריד אותם. הקיצר, קצת מטומטם. חברת ארקדיה, תראו לכם הם עד עכשיו קיימים. מסתכלים עליי. מה, אתה יודע ששמת את המשחק שלנו? לא. שמו, אני לא יכול להגיד שזה גרוע, כי יש משחקים הרבה יותר גרועים, אבל בואו ננסה לעבור שלב. מה? סימון אחד. אנחנו עם הסימון אחד היום לכל משחק. לא חומדנים. Ahí va. Ahí va, da Sandarela. הופה. תותח. אתה תותחת. נו. המטוס בקושי מוריד דברים. הוא מוריד את התותחים, הבנתי. יש משהו מטומטם במשחק הזה קצת, אני חייב להגיד, הוא כל כך לא 88, בואו נעשו את גולדן אקס ב-88. את גולדן אקס, אוקיי? לא, לא, לא. טוב, תודה קסנון. אנחנו ניקח הפסקה ונחזור עוד שנייה.